אנחנו מתחילים בשעה טובה ומוצלחת את פרק נ"א. והנה לתוספת ביאור לשון הינוקא דלעיל. בפרק ל"ה אמר התינוק שמובא מהזוהר הקדוש שאור השכינה השורה על יהודי זקוק לשמן. כדי שתשרה השכינה צריך שמן. מה זה השמן? הוא עובדען תבין, מעשים טובים. ולכאורה לא מובן. איזה שייכות יש למעשים טובים לשמן שהוא חוכמה? כן, מה הקשר בין מעשים טובים לשמן שהוא מסמל דווקא את החוכמה? צריך לבאר תחילה להבין קצת עניין השראת השכינה שהייתה שורה בבית קודש הקודשים. כדי להבין את העניין בכלל של השראת שכינה, אנחנו צריכים להבין למה השכינה שרתה דווקא בקודש הקודשים. וכן כל מקום השראת השכינה, מה עניינו? הלא מלוא כל הארץ כבודו, ולית אתר פנוי מיני. הרי הקדוש ברוך הוא, אין מקום שהוא לא נמצא. ומלוא כל הארץ כבודו. אז למה השכינה שורה דווקא בבית קודש הקודשים, בבית המקדש? יש דרגות, יש כידוע הרבה דרגות בקדושה, 10 דרגות בקדושה. אז בהשראת השכינה, אז למה זה קיים ככה? הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום בעולם. אך העניין, כי דכתיבו מבשרי אחזה אלוקה. אנחנו לומדים, כל החסידות לומדת למעשה מהפסוק הזה, מבשרי אחזה אלוקה, שאפשר על ידי התבוננות בנפש של האדם, והקבלה התייחסה לגוף של האדם, אפשר לקחת משל לקדוש ברוך הוא, ומזה ללמוד על האלוקות. זה ממש משל האלוקות, כי הכל בנוי בתבנית האלוקים, נעשה האדם בצלמנו וחדמותנו. אז אפשר ללמוד את זה. אז גם כאן, כדי לפתור את השאלה הזאת, האדמו"ר הזקן נותן קודם כל, ייתן לנו דוגמה מנשמת האדם, איך הגוף עובד, איך הנשמה שורה בתוך הגוף, ומתוך זה נלמד איך הקדוש ברוך הוא שורה בעולם. אך העניין, כי דכתיבו מבשרי אחזה אלוקה, שכמו שנשמת האדם היא ממלאה כל רמ"ח איברי הגוף, מראשו ועד רגלו, כן, האדם, הנשמה שלו, הרי כל החיות היא בכל הגוף, מהראש עד הרגל, כן, בכל הגוף כולו, ואף על פי כן עיקר משכנה והשראתה היא במוחו. איפה העיקר נמצא? העיקר נמצא דווקא במוח. ומהמוח מתפשטת לכל האיברים. מהמוח דווקא אנחנו יודעים שהחיות מתפשטת לכל האיברים. וכל איבר מקבל ממנה חיות וכוח הראוי לו לפי מזגו ותכונתו. העין לראות, והאוזן לשמוע, והפה לדבר, והרגליים להלוך. כן, שאנחנו יודעים שכל ההוראות שהגוף מקבל, מאיפה הוא מקבל, דרך מערכת העצבים, דרך כל הפיזיולוגיה, שלא נרחיב כאן את העניין הזה, אבל החיות מגיעה לכל הגוף מהמוח. המוח הוא שולט על כל הגוף, והוא מזרים חיות לכל הגוף. ואנחנו רואים שכל מה שקורה בגוף, בכל חלקי הגוף, אם זה עיניים, אם זה אוזניים, אם זה רגליים וכו', זה הכל מגיע מהמוח. כנראה בחוש שבמוח מרגיש כל הנפעל ברמ"ח איברים, וכל הקורות אותם, כן? גם המוח הוא מרגיש, הוא כל הזמן נמצא בתחושה, זה לא מנותק, זה לא שהוא נותן חיות ואז זהו, נגמר. אלא הוא כל הזמן קשור לכל האיברים בגוף, והוא מרגיש אותם על ידי מערכת עצבים. אם מישהו דוקרים אותו בסיכה באיזה מקום בגוף, ישר המוח מרגיש את זה. אם משהו לא פועל, המוח מרגיש, ישר כל דבר, המוח בשליטה מלאה על הגוף. כמובן שאדם בריא. והנה, אין שינוי קבלת הכוחות והחיות שבעברי הגוף מן הנשמה, מצד עצמה ומהותה. כן, השינוי לא מגיע, השינוי שלפי כל הכוחות בגוף, לפי כל סוגי הפעולות של הגוף והאיברים של הגוף, אי אפשר להגיד שזה נמצא, השינוי הזה הוא בנשמה עצמה. שיהיה, כן, זה לא, השינוי לא מצד עצמה ומהותה, שיהיה מהותה ועצמותה מתחלק לרמ"ח חלקים שונים, מתלבשים ברמ"ח מקומות, כפי ציור חלקי מקומות איברי הגוף. לא, אי אפשר להגיד שזה, כמו שיש רמ"ח איברים, אז יש רמ"ח חלקים בעצמות הנפש, שמתחלקים ומגיעים למקומות האלה.
שלפי זה נמצא עצמותה ומהותה מצויר בציור גשמי ודמות ותבנית כתבנית הגוף חס ושלום. לפי זה נגיד שהנשמה, הרוחניות היא בדיוק כתבנית הגוף, וזה לא יכול להיות, כי אנחנו יודעים שלכולה עצם אחד רוחני, פשוט ומופשט, מכל ציור גשמי ומבחינה וגדר מקום ומידה וגבול גשמי מצד מהותה ועצמותה. כן, שהיא לא מוגבלת בכלל, הנשמה היא לא מוגבלת לא בזמן, לא בגוף, לא בצורה, לא בכל עניין, היא עצם אחד רוחני פשוט ומופשט, ואין בה שום ציור, והיא מושללת מכל דבר. תראו את רק כמה השללות כאן, אומר האדמו"ר הזקן, לעניין של הנפש עצמה. ולא שייך במהותה ועצמותה לומר שהיא במוחין שבראש יותר מברגליים, אפילו לא שייך להגיד על עצמות הנפש והנשמה שהיא יותר במוחין מברגליים, מאחר שמהותה ועצמותה אינה בגדר ובחינת מקום וגבול גשמי. עצמותה ומהותה זה לא בתוך משהו גשמי, זה לא גבול, אז לא יכול להיות גם שהיא מוגבלת בראש. אז איך אנחנו רואים עדיין שהראש הוא הבעל הבית על כל הגוף? טוב, את זה נראה בהמשך עכשיו. רק שתרי"ג מיני כוחות וחיות כלולים בה במהותה ועצמותה לצאת אל הפועל והגילוי מהאלם להחיות רמ"ח איברים ושס"ה גידים שבגוף על ידי התלבשותם בנפש החיונית, שיש לה גם כן רמ"ח ושס"ה כוחות וחיות הללו. טוב, אנחנו רואים שכן יש חילוק. איזה חילוק? זה לא בעצמות ובמהות של הנפש, אלא רק ביציאה מהגילוי של הנפש, איך שהיא מתגלה והיא משפיעה ומחיה את הגוף, את הרמ"ח איברים של הגוף ואת השס"ה גידים של הגוף, שזה כל האיברים של האדם. איך היא עושה את זה? על ידי שהיא מתלבשת בנפש החיונית, בנפש הבעמית שיש לכל אחד, שהחיות של הנשמה עצמה באה בה. אז זה נמצא בכוח הזה של ההתלבשות מהנפש האלוקית לנפש הבעמית, זה קיים בהחלט בנפש עצמה. ועניין המשכת כל התרי"ג מיני כוחות וחיות מאליהם הנשמה אל הגוף, ההמשכה הזאת של התרי"ג מיני כוחות מהאלם הנשמה אל הגוף להחיותו, עליה אמרו שעיקר משכנה והשראתה של המשכה זו וגילוי זהו כולו במוחין שבראש. זה נמצא במוחין שבראש. רק החיבור הזה, ההמשכה מהנפש האלוקית לנפש הבעמית, אבל זה לא הנפש עצמה. ולכן הם מקבלים, וגילוי זהו כולו במוחין שבראש, ולכן הם מקבלים תחילה הכוח והחיות הראוי להם לפי מסגם ותכונתם. הגילוי הזה, זה כן נמצא במוחין שבראש. ושם מקבל קודם כל המוח את החיות שצריכה למוח עצמו. כן? שהם חב"ד, חוכמה בינה דעת, וכוח המחשבה, וכל השייך למוחין. אנחנו רואים פה שכוח המחשבה זה לא חב"ד דרך אגב, ובעזרת השם נרחיב על זה במקום אחר. וכל מה ששייך למוחין. ולא זו בלבד, אלא גם כללות כל המשכות החיות לשאר האיברים. כל המשכות שמגיעות לכל האיברים, רמ"ח איברים ושס"ה גידים, גם כן כלולה ומלובשת במוחין שבראש. זה גם כלול במוחין שבראש. ושם הוא עיקרה ושורשה של המשכה זו, בבחינת גילוי האור והחיות של כל הנשמה כולה. שם הוא העיקר והשורש של ההמשכה, ולא, אני חוזר עוד פעם, ולא עצמות הנפש, עצמות הנשמה. ומשם מתפשטת הערה לשאר כל האיברים, ומקבל כל אחד כוחו וחיות הראוי לו, כפי מסגו ותכונתו. כוח הראייה מתגלה בעין, וכוח השמיעה באוזן, וכו'. וכל הכוחות מתפשטים מהמוח כנודע. כל הכוחות דווקא מהמוח, כי שם הוא עיקר משכן הנשמה כולה, בבחינת גילוי, שנגלית שם כללות החיות המתפשט ממנה. עוד פעם, ההגדרה כאן מדהימה בדייקנות שלה, שנגלית שם כללות החיות המתפשט ממנה. לא מתגלה, מה מתגלה? רק כללות החיות,
של ההתפשטות, לא עצם הנשמה. עצם הנשמה היא לא מתגלית, רק כללות החיות שמתפשטת ממנה. רק כוחותיה של כללות החיות מהירים ומתפשטים משם לכל עברי הגוף, כדמיון האור המתפשט ומאיר מהשמש לחדרי חדרים. כמו שאור מתפשט מהשמש ומאיר לנו את החדרים, ואת החדרים עם החלונות פתוחים בצורה רחבה, את החדר, בתוך חדר זה הקרניים של השמש מגיעות, אז הקרניים מאירות, אבל לא עצם השמש, זה לא עצם השמש, זה רק האור של השמש, זה החיצוניות של החיצוניות של השמש. ואפילו הלב מקבל מהמוח, כאן מביא לנו האדמו"ר הזקן בסוגריים, ואפילו הלב מקבל מהמוח, ולכן המוח שליט עליו בתולדתו כנ"ל. אנחנו יודעים שמוח שליט הליבה, שזה אחד העקרונות המרכזיים בחסידות, שלכן אפשר להשתלט למעשה, הנפש האלוקית יכולה להשתלט על הנפש הבהמית, כמו שנרחיב בעזרת השם, שנגיע אנחנו קצת הפוך, נגיע לפרקים הראשונים של התניא, אז שם מדובר בהרחבה על העניין שהנפש האלוקית צריכה להשתלט על הנפש הבהמית, ואיך היא בדיוק עושה את זה. וכאן האדמו"ר הזקן מסביר לנו שבאמת, בגלל שהמוח נותן את החיות לכל האיברים, אז הוא נותן גם ללב, אז לכן יש לו בטבעיות שלו שליטה על הלב. לכן בטבעיות שלו שליטה, הוא שולט על הלב, ומוח שליט הליבה. עד כאן השיעור לעכשיו. בעזרת השם בשיעור הבא אנחנו נמשיך את פרק נ"א ונראה את הנמשל, נתחיל ללמוד את העניין של הנמשל ואיך זה קשור לאלוקות עצמה וההתפשטות והגילוי שלה בעולם.